קובן על הצד החברתי של אורי, אבל הצורך, על האכפתיות, מה שהוא כתב שהוא מצפה שיאיימו בפירוק הקואליציה בגלל בעיות חברתיות ודברים כאלה, וגם על הביקורת העצמית. אני, כמובן תוכלו לשמוע אותה עצמה ונשתף את זה, אבל בסיום השיחה רוני קובן סיפר שאחרי שאורי התראיין אצלו בשטרודל, בתוכנית שטרודל, אז הוא נתן לו אחר כך פידבק, והוא אמר לו, היה לו כמה גם הערות, והוא אמר לו שרעיון אישי בעיניו הוא כמו הציור הזה שנותנים לילדים עם נקודות שמחברים ביניהם, וככה מצטיירת האישיות של הבן אדם. ובדומה לזה אני מרגישה כל פעם שכל הסיפורים שמגיעים, לפני רגע שמעתי מחברה שאורי היה אומר, יש לך טליפון, קוראים לה טלי, אז פתאום אני שומעת כל מיני משפטים כאלה, כל מיני ציטוטים, וזה כל כך משמח ומאשר ובאמת מוסיף עוד כניסה בפאזל, עוד אבן בפסיפס של הדמות הזאת שנקראת אורי. אז אתם גם באמת מוזמנים לאסוף אלינו את הסיפורים האלה, כי זה מחמם את הלב. זהו, נתחיל, אחר כך אלעד תן לדבר. סליחה על תזכיר הסיפורים, אז כמה מילים באמת לזכרו של אורי אורבך היקר. בשנת 2006 נכנס אורי בצעדים איטיים למשרדי ynet בתל אביב. על הפרק היה הקמה של ערוץ יהדות חדש, והיה שם מפגש בינו מפגש משולש בין אורי, יון פדר ואנוכי. על הפרק היה באמת מעורבות של אורי כעוגן מרכזי בערוץ. הבהרתי לפני כן לעורך הראשי יון את החשיבות שלו. זה היה משא ומתן תכלס. עכשיו, אורי היה קשוח מאוד. זאת אומרת, אני כמתבונן מהצד ראיתי שם צד שלא ראיתי אצל אורי עד אז. הוא פשוט עמד מולו בצורה מאוד תקיפה, אמר לו, אני אכתוב כך וכך תורים, תמורת איקס כסף, מה שהוא רצה זה אחרי שהוא קיבל, כתבו, לחצו יד, ואז אורי יצא מהחדר ואמר לי, תשכח מכל מה שקרה שם, מכל מה ששמעת, אני אכתוב את 4 תורים שהבטחתי והתחייבתי להם, אבל אני רוצה ומבקש ודורש שאתה תתקשר אליי ותתייעץ בכל עניין שיקרה. אני מבקש להיות מעורב בכל פרויקט, וכל מה שאתה חושב בכלל, אני מבקש שתתייעץ. וככה באמת עשיתי. ואז גיליתי שאני חלק מקבוצה של כמה עשרות צעירים, אנשי תקשורת, שהם חלק מהקבוצת תמיכה הזאת, אני לא יודע איך לקרוא לזה. גדול. אורי באותם ימים הקים את שובי נפשי, אבל גם כשהיינו מגיעים לביתם של מיכל ואורי, אז ראינו צעירים דתיים, גלצניקים שעושים שבתות, וזה היה משהו בלתי נתפס, הקשר הזה שהוא היה מאוד נדרש. צריך להבין, העולם של לפני 20 שנה, 15 שנה, זה היה עולם שבאמת גם עכשיו אנחנו רואים, התקשורת מאוד ליברלית ופרוגרסיבית, והצעירים הדתיים ראו באורי גם סוג של מטריה אידיאולוגית, וגם סתם מה שנקרא, קיבלו שם עצות פרקטיות, פשוט איך להיות הכי טובים. אז זה דברים שקיבלנו, ומה שהיה יפה, אני רואה פה גם את אסי, שהיה היועץ, גם כשאורי היה מאוד עסוק עם אסי ועידית, אני נזכר עכשיו, גם כחבר כנסת וגם שר, כשאתה מצפה, באמת, הוא היה מאוד עסוק, ואתה מתקשר לעצה טובה, ותמיד, מה העניינים, ואתה מקבל את התחושה שהוא 100% איתך, וממש יורה לעברך אין ספור של עצות טובות, רעיונות, וגם יצירתיים ומשוגעים, אבל תמיד נכונים ומדויקים. והשנים חלפו, 9 שנים, והגענו ל7 באוקטובר, וכמו בהרבה הזדמנויות, אנחנו כולנו שואלים את עצמנו מה אורי היה אומר. ואני רוצה להעיר זווית אחת. אנחנו חיים היום ברכבת הרים, נעים ככה בין ייאוש ותקווה, וחסר היום גם במנהיגות ובתקשורת את הקול הרגוע וקר הרוח של אורי, שמכניס פרופורציות וממסגר את האירועים באופן שמאפשר מחשבה בהירה, בלי בול עשתונות. אני רוצה ככה להקריא לכם
משהו שאורי כתב בימי האינתיפאדה השנייה בידיעות אחרונות. הוא כתב טור שקצת משקף גם, מעבר לזה שהוא מעולה, גם קצת את הגישה הזאת. אז כך כותב אורי, תחת הטור, תחת הכותרת, איפה באמת מסוכן? אז ככה. באמריקה יודעים שבישראל נורא מסוכן עכשיו ולא מומלץ לנסוע לשם. בישראל יודעים שאם מסוכן, אז מסוכן בעיקר בשטחים וקצת בירושלים. בירושלים יודעים שיש יריות, אבל רק בגילו. גם בגילו יודעים שמסוכן, אבל רק ברחוב הענפה. ברחוב הענפה יודעים שמסוכן, אבל לא בכל הרחוב, אלא רק בבתים הפונים אל בית ג'אלה. בבתים הפונים לבית ג'אלה יודעים שמסוכן, אבל בעיקר בכמה בתים וקומות שעליהם יורים מדי פעם. לא משהו מיוחד. בבתים שעליהם יורים יודעים שמסוכן, אבל לא בכל החדרים, אלא רק במטבח. בחדר השינה ובשירותים למשל, שקט לגמרי. במטבח, שממש לתוכו יורים, יודעים שזה מאוד מסוכן, אבל לא בכל המטבח, אלא רק באזור המקרר והטוסטר. באזור המקרר יודעים שאיפה שממש מסוכן זה בפריזר, שנמצא בדיוק על הכוונת של הצלף מבית ג'אלה. מהמקרר עצמו אתה יכול להוציא גבינה וחלב בלי שתיפגע בדרך כלל, באחריות. ובפריזר עצמו, מעל המקרר שבקטע אחד של רחוב הענפה שבקצה גילו שבירושלים שבישראל, שם באמת קצת מסוכן. אם אתה עומד שם ומוציא שניצלים קפואים, אתה מסתכן בנפשך. אז במשך כמה חודשים, עד שהעסק יירגע, לא נאכל שניצלים. נו, זה נקרא מסוכן? אז זה אורי. וכשאנחנו אומרים כמה חסר היום בהנהגה וגם בתקשורת, הקול הזה שגם רגוע, גם חכם, גם יצירתי, גם ישר וגם קשוח כשהוא רצה להיות, אז אחד האתגרים של כולנו בשנים האחרונות הוא לחשוב מה אורי היה אומר, והקול שלו עדיין מהדהד ואנחנו מנסים ללכת בדרכו. אז מיכל והמשפחה, לכם הוא חסר בכל רגע, אז אנחנו כואבים אתכם ויהי זכרו ברוך.